אלא טוב, אנחנו בתקנו תפילות, תפילת תף, כף חט. אל אחד יחיד ומיוחד. הרי בסתר פניך כל רע וכל צרה, שנאמר בו יש את חושך סתרו. וכתיב, הסתרת פניך, הייתי נבהל. ולפי שנתעלמת, בסוף באה הגלות, הרי כל בני אדם חשבו להיות שולטים בעולם ועושים בכוחם עושר רחבות. והרי כמו שנתעלמת מידיעתם, כן ניטל מהם כל אור, ותורה נשתכחה מהם, וכמה צרות נתרבו עליהם, שנאמר בו וצרה היא ליעקב. והרי אנו יודעים ייחודך באמונה, ואינו רחוק ממנו אמיתת ייחודך שנגלית לנו ללכת בדרך ישרה לפניך. שהרי תיקונה של השכינה או גולתם של ישראל לא יהיה אלא מצד ייחודך, ולכן אמרת ומשתי את עוון הארץ ההיא ביום אחד. ואתה לא תשליט עלינו את צרה, אלא תתקרב לנו, שכמו שגילית לנו ידיעותיך, כן תגלה לנו אורך וברכותיך, שאנו מקווים לאיחודך באמת, ובאמיתת ייחודיך, תעננו ולא נבוש, אדוני אל תאחר לשאותך קיוויתי אדוני. זהו, הלוואי. יש פה תפילה על הארת פנים והסתר פנים. עוד פעם, ראינו תפילה דומה לפני כמה ימים. טוב, הדברים, הנושאים האלה הם בלי סוף. אפשר להסתכל עליהם בכל מיני זוויות, ובאמת לגלות המון המון מסלולים של גאולה דווקא, בתוך כל הדבר הזה. גם הדברים לא פשוטים, אבל באותה מידה גם גאולה, והגאולה היא שתנצח הרי, אז זה העיקר. זהו, סידרתי את המצלמה. אז אל אחד יחיד ומיוחד הרי, בסתר פניך כל רע. זה המקור לכל רע, דיברנו על זה. באמת בתפילה היא של הסתר פנים. שהדוגמה באמת שהרמח"ל מביא בספר אחר היא שצרעת מרים היא דווקא בהסתלקות הענן. כאילו מראים לנו בתורה שם שכל העניין זה, ברגע שהוא, הקדוש ברוך הוא מסיר את השגחתו, ממילא בא המחלה, כאילו. זה לא בא ישירות ממנו. זה לא איזה משהו שהוא, זה גם לא בא מאיזשהו כוח רע, אלא זה פשוט הסתר פנים, זה הכל. אז כל רע בא משם, לא עלינו. בכל צרה. שנאמר בו יש את חושך סתרו. החושך, הדברים הלא טובים, הם קשורים לסתר. אני אוהב להסתכל על המתח בין הפשט לדרש פה, כאילו, יש את חושך סתרו, כאילו, החושך הוא המקום שבו הוא מסתתר, כאילו, זה הפשט. אבל הוא לוקח את זה כאילו נפוך. יש את חושך סתרו, כלומר, סתרו משתית חושך, או הופך להיות חושך. וכתיב, הסתרת פניך, הייתי נבהל. כן, הסתר פניו, זה משם הבעלה. ולפי שנתעלמת בסוף, בגלות, או לפי שנעמת בסוף הגלות, הרי, בקיצור יש פה, עכשיו נדבר על עקבתת המשיכה, עכשיו נדבר על התקופה שלנו. הרי כל בני האדם חשבו להיות, תראו איך הוא מצייר את זה מעניין, להיות שולטים בעולם ועושים בכוחם ועושר וכבוד, והרי כמו שנתעלמת מידיעתם, כן ניטל מהם כל אור. אז בעצם אנחנו רואים שמי שסיבב את האסתר, זה הוא, זה הם, זה לא הוא. כי הם חשבו להיות שולטים בעולם, זאת אומרת, הבני אדם טעו אחרי ההבלי העולם הזה, כאילו. והרי כמו שנתעלמת מידיעתם, אז כאילו, אז זה כאילו הוא הסתיר את עצמו מהידיעה שלהם, אבל זה בעצם הם שהביאו את זה על עצמם, אבל בעצם הכל ממנו. אז זהו, זה מין כזה, מין הבחירה החופשית פה מתחילה להטל בנו. והרי כמו שנתעלמת מידיעתם, בכל אופן, שורה התחתונה, כן ניטל מהם כל אור. ברגע שכבר היו במצב הזה, שנתעלמת מידיעתם, אז כבר ניטל מהם כל אור, ותורה נשתכחה מהם, אז פתאום אנחנו אומרים שהאנשים האלה זה לא סתם אנשים, זה פשוט, זה כלל ישראל, בנפילות שלו.
ותורה נשתכחה מהם, וכמה צרות נתרבו עליהם. אז זה ממש, זה ממש הסיפור שלנו, אז זה אנחנו, שנאמר בו, ונאמר, ועת צרה היא ליעקב, אז מפורש פה. קודם הוא מעניין שבמשפט הזה מתחיל, להרי כל בני האדם חשבו להיות שולטים בעולם. באמת מוזר קצת, זה כל בני אדם, זה... אבל לא, זה כנראה מדבר עלינו. כל בני אדם חשבו להיות שולטים בעולם ועושים בכוחם עושר וכבוד, והרי כמו שנתעלמת מידיעתם, כן ניטל מהם כל אור, ותורה נשתכחה מהם, אז זה כבר לא כל בני אדם, וכמה צרות נתרבו עליהם, שנאמר בו ועת צרה היא ליעקב. אז יש שכחה שלנו, שאנחנו שוכחים אותו, ואז זה ממילא שוכחים את התורה, ממילא ניטל מאיתנו אור, ניטל מאיתנו אור, ממילא זה כבר צרה. זה מה שכאילו, זה הדבר הזה, כן? שיצר הרע הוא גם המפתה לעבירה, וגם אחר כך הוא הולך ומלשין למעלה, וגם אחר כך הוא המלאך המוות שמבצע את הפעולה. זה ממש אותו העניין. והכל סביב העניין הזה של הארת פנים או הסתר פנים. ואנחנו ממשיכים על עצמנו את ההסתר פנים. ובעיקר במה? בזה שאנחנו כאילו לא, לא, לא יודעים אותו, לא יודעים, שוכחים את התורה וכו'. עכשיו בא המהפך. והרי אנו יודעים ייחודך באמונה, כי זה מה שלפחות עכשיו אנחנו יודעים. הגילוי הגדול של הרמח"ל שהרחבנו בו אתמול, דרך הייחוד. והרי אנו יודעים ייחודך באמונה, ואינו רחוק ממנו אמיתת ייחודך שנגלית לנו ללכת בדרך ישרה לפניך. זאת אומרת, אנחנו כאילו אומרים לו, אבל קודם כל, קודם לקחנו את זה על עצמנו, שאנחנו הבאנו את ההסתר ואת הצרות, אבל בעצם עכשיו אנחנו עושים חשבון, אבל רגע, בעצם אנחנו כן, אנחנו כן, לא באמת, כאילו, באמת אנחנו, הנה, מה אנחנו עושים עכשיו? לומדים רמח"ל, כאילו, אז אנחנו, כאילו, אז מגיע לנו משהו אחר, כאילו. ואינו רחוק ממנו אמיתת ייחודך שנגלית עלינו ללכת דרך ישרה לפניך. שהרי תיקונה של השכינה וגולתם של ישראל לא יהיה אלא מצד ייחודיך. הנה, מפורש. זה יהיה הגאולה. ולכן אמרת, תראו איזה דיוק יפה בפסוק, הוא משתי את עוון הארץ ההיא ביום אחד. אני זוכר שאמרתי לכם שזכריה זה, אני רואה שזכריה על אחרית הימים זה הכל יום אחד, יום אחד. הכל על סביב העניין של היום אחד, אחד, אחד. והיום אחד הזה, המושג הזה, זה לא סתם הכוונה one day. One day, זה לא, זה הכוונה יום של אחד. יום שבו האחדות. אז יהיה ניקוי, השורש פה משתי, אני לא יודע, למשות, לא יודע. אבל זה הכוונה שיסולק העוון. הוא משתי את עוון הארץ ההיא ביום אחד, כשהתגלה העניין הזה של האחד. שזה הגאולה שלנו. ואתה לא תשליט עלינו עת צרה. עוד פעם, כי אנחנו יודעים. כאילו נכון, הייתה שם איזו שכחה, אבל עכשיו היה גילוי, היה גילוי של שהרמח"ל מגלה. וכאילו זה גם גילוי, כבר דיברנו על זה בתפילות אחרות, זה הסוג של, העניין של הייחוד זה סוג של גם משהו שעוקף, הוא עוקף את הדרכים הסלולות. את התפילות הרגילות, את המהלכים ההדרגתיים, הסלולים הרגילים. כי אנחנו יודעים את הייחוד, ואתה לא תשליט עלינו עת צרה, אלא תתקרב לנו, שכמו שגילית לנו ידיעותיך, כן תגלה לנו אורך וברכותיך. אז עוד פעם, כשיש גילוי של ידיעות, כמו שראינו, שקודם כשהם שכחו את הידיעות, אז ניטל מהם אור, ואז ממילא זה צרה, זה ממש הולך ביחד, השכחה שלו הולכת ביחד עם הצרות שלנו. אז אחרי שאנחנו זוכרים אותו, אז זה יהיה הפוך מצרות, ויהיה רק ברכות. זה ההיגיון. כן תגלה לנו אורך וברכותיך, סליחה על הצפצוף פה, שאנו מקווים לכולך באמת. כן תגלה לנו אורך וברכותיך, שאנו מקווים לכולך באמת, ובאמיתת יכולך תעננו ולא נבוש, אדוני אל תאכל שלך כבידי אדוני. זהו, אז סיכום, החושך, הסתר פנים, ממנו הצרה. הסתר פנים קשור מאוד מאוד עם אי ידיעת שכחה של הקדוש ברוך הוא, שכחה, חושך, אותם אותיות
שכחה של התורה, שכחה של של הקדוש ברוך הוא, ודרך הייחוד שעכשיו אנחנו יודעים אותה, אנחנו מצהירים על זה שאנחנו יודעים אותה, אנחנו מראים לקדוש ברוך הוא אנחנו יודעים אותה, אנחנו מייחדים בזמן שאנחנו חושבים על זה, אנחנו מייחדים, אז היא ידיעה שלו, ממילא זה אור, ברכה וכל הדברים הטובים. תודה רבה.